What's up? So we're gonna learn some Swahili today. Okay. Obviously, you drive on the wrong side of the road. You used to drive on the left. Are they? Okay. We're going to Tarangire. Tarangire today. Yes. Maybe 3 hours to Tarangire because just going around there and we're spending a night at Lake Manyara National Park. At one of the best hotels. Sorry, a hotel. Another small town here. Pushing. Yeah. Okay.
מקסי, כולם נעים. כי הן שומרות כל אחת לכיוון אחר. Maybe she's looking at Pumba. Got one task, yeah? They sometimes lose tusks because when fighting, maybe. Or sometimes when trying to peel off barks of some trees. הם גודלים פה או שהביאו אותם לפה? ברור שהם גודלים פה. איזה שאלה גרועה. איזה שאלה גרועה. ממש מתחבט בין העצים. Sometimes you can find a male by himself, but they unite together. Well, they have common enemies anyway. Okay. Everyone is running. Why are you running? Are they running to meet me or running away? שקד. What is it called? It's called Ready Build Hornbill. הוא חוצה את הנהר עכשיו. רוץ, רוץ, שלא... עוד אחד. יש לנו שערה, אבל אתה כן, רואה מלא? יש לנו ג'ירפה. אה, יש חציית נהר, מתבצפת. It's a river crossing. I thought we are going to bring. יש שם ג'ירפה. יש פה פיל מתחתן, אני יודע. זה לא מוכן, פיל מתחתן, זה לא מוכן. מה מעשה? הג'ירפה היא המבסור. הג'ירפה גם יורד? איזה מתוק! בייבי אלפנט! בייבי אלפנט! 80 years old? Which one? The big one or the small one? זאת אימא! זאת גברת אלפנט! איזה גברת? מה ראית? פיל עם קטן! שם! תסתכל עליהם, תסתכל. אם זה גליזר הזה, הנה הזכר. אם זה גליזר הזה, היא. תסתכל, את רואה שהזרק יש זכר אחד בכל הלהקה? כן. אבל תסתכל, היא עשתה ספורט, היא רזה. כמה יש? 1, 2, 3. לא, זה סלע שם. זה סלע? לא, זה פיל. זה פיל, זה פיל. 4, לא נסיעים, אתה יכול לקרוא. אוי, שאומרים את החדק בחמור. זה חמור, זה לא תינוק. הוא יושב בתחת. נכון, מנגס, סוריקטה. סוריקטה. על הקנטר מיטים. בוא ניקח אחת. סוריקטה. איזה חומי. חייבים לקחת אחת. נכון, כל הפוקוס מהפיק. תגיד, רגע פרפר. לא, it's only 6:30. זה לא היה פרפר. Yes, beautiful. Wow. Wow. You say this is tired of pictures. Many people have taken pictures of him. I don't think he's enjoying it. יותר מגיש. כן. הוא קרוב. לעלות או לצורך? יש לך צלמניות עם פילי. אבל הוא לא בן 17. אז מה את אומרת על הפיל הזה? אמרת שהוא בן 25-21. מה את אומרת על הפיל הזה שקל? אבא בן כמה הוא? הוא בן 45. אבל איפה המשפחה שלו? מה את אומרת עליו שקל? הוא יפיוף. הוא יפיוף? כן. ביי ביי.
איך המקום נראה? וואו. This is great. This is really good. So how are you doing? Do you need to sign? Yes. Where do I sign? So refill all this on this side, then all the names for your family right back of the card. זבא, מה אתה עושה עכשיו? זבא, אני שוב ממלא תפסים, אין ברירה. איך זה נראה? ומה אנחנו? אנחנו בצד ההוא. וואי, איך זה נראה טוב. וואי, וואי, וואי. אבל מה את אומרת שכאלה? אני במיטה זיגי? אתם יכולים שניים לישון במיטה אחת, במיטה של שלושה אחים. כן, אני הולכת לשים לכם קילה. אוי, קילה זו נגד את השיר. תסתכלו. Yes.